נס ציונה, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, בעזרת השם נגיד את כל ההקדשות שהשתבח שמולד שיש פה. לפני זה אני רוצה להקדיש את השיעור הזה להצלחת כל חיילי צהל בעזרת השם, ולכל כוחות הביטחון ביבשה, באוויר ובים. הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם וישיב אותם הביתה להוריהם בריאים ושלמים בגופם, ברוחם ונפשם, וכן את החיילים שלנו בעזרת השם, וכן גם את כל החטופים שהקדוש ברוך הוא ישיב אותם לארץ הקדושה, לארץ ישראל, בריאים ושלמים בעזרת השם, ולא כל פגע ברוחם, גופם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, כמו כן השיעור הזה יהיה עילוי נשמת יקות בת רביחה, שלמה בן ברוך, זקיה בת רחמה, איז'ה בת אסתר ומורדכי, יפה בת פרחה, יוסף בן אסתר, חיים בן יפה, שני בת ציפורה, משה בן זוהרה ויוסף אליס בן איז'ה, ולהבדיל לרפואה שלמה של שירה בת יוחי וטל יצחק בנייה בן מלכה, ולהבדיל להצלחת אהובי היקר גיל משה בן אליס ועדן אילה בת יוחי, ושיהיה להצלחת גם הילדים שלהם, אורי בן עדן, אילה ותאל, ותאל בת עדן, ושיהיה שלום בית בעזרת השם, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ושישכין בתוכם את השכינה הקדושה בביתם, ושיעלו מעלה מעלה בכל מעלות התורה ובכל המעלות של הקדושה בעזרת השם, וישמע בבית שלהם כל ססון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה. קהל הקדוש, ברשות הראש כולל שלנו, הרב אליעזר וילנר בעזרת השם, שהשם יתברך ישלח לו ברכה, הצלחה, ויזכה אותו בעזרת השם להגדיל תורה ולהאדירה, ושישתבח שמולד שהוא מעמיד פה כולל ותלמידי חכמים, שזה בעצם ההתחלה של השיעור שלי, שבעזר השם ברשותו כמובן השיעור הזה פה היום, שהשם יתברך ייתן לו כוח להמשיך ולהגדיל תורה ולהאדירה, וכל התלמידי החכמים, כל אחד פה כפי מעלתו, שיהיה ברכה והצלחה במקום הקדוש הזה לעד ולעולמי עולמים, אמן. קרא קדוש, אחרי ההקדמה פה אני אגיד שרק עוד איזה משפט אחרון, שכל הצילום והעריכה שיש לנו פה היום יהיה לרפואת יעקב בן מרים, לרפואה שלמה, לבריאות איתנה, ובעזרת השם שאם אפשר לרפואת הילדה אליה מוריה בת ליאן ושלום אבו חצרה, שהקדוש ברוך הוא יקימו אותה ממיטת חוליה, ושהמשפחה שלה יזכה לראות בכל הסמכות הטובות שלה, ושישלח להם ישועה במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, נס ציון היקרים, אני אגיד לכם את הרגשות המעורבים שבהם כרגע אולי המדינה שלנו, העם שלנו נמצאים, שאולי יש כאלה שלא יסכימו איתי, אבל אתה מרגיש אולי שבאיזשהו מקום יש איזה אי ודאות, הרגשה של חד ושלום, של איזה בגידה או משהו כזה, שאתה לא יודע מאיזה מקום זה בא, יש אומרים זה קונספירציה, יש אומרים כל מיני כאלה דברים כאלה או אחרים, ואתה מרגיש שאולי יתלו בך, אולי אתה כבר לא יודע למה להאמין, אתה לא יודע כבר במה לאחז היום, אתה לא יודע לאן להסתכל. אני חושב שלעניות דעתי, הדלה, אני אפתח היום את השיעור במקום הקדוש הזה באחד הדברים אולי שאני מצאתי לנכון לדבר עליהם, שבחד ושלום במקומות שאין תורה, מה יכול לקרות? שהתורה שלנו מלאה, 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 אם זה בגמרות, אם זה במדרשים, בדברים שאתה אומר לעצמך שהתורה הזאת היא מגנה או מצילה בוודאות. אבל אני אקדים ואני אומר, ובאמת, באמת שיש פה אברכים בדיוק כמוני, ויש פה אנשים שהם לומדי תורה, אבל אני לא אומר את זה בשמי, אני אומר את זה אולי בשם כמה הרבנים שאני שמעתי אותם אומרים את זה.
שאולי, אולי, אולי באיזשהו מקום, להבדיל אלפי הבדלות, אולי אנחנו חטאנו קצת בחטא הגאווה, אולי בחטא היוהרה קצת חס ושלום, שהיינו עומדים מול הורים שהחיילים שלהם, הבנים שלהם, נלחמים בעזה ואומרים להם שבזכות זה, שבזכות זה שאנחנו יושבים ולומדים תורה, אף על פי שזה נכון, ב-100%, ואין חולק על זה, והתורה מלאה בזה, עד אפס מקום, שאנחנו אלה שמגנים על המדינה, שאנחנו אלה שעושים את השמירה על הארץ, שבזכותנו יש 1, 2, 3, 4, 5, ולאבא רחוק ולאמא רחוקה, מהתורה ומהמצוות, שאני לא מאשים אותם, חלקם הם אנוסים, חלקם הם תינוקות שנשבו בין הגויים, שאתה בא ואתה אומר למישהו כזה שאולי שני הבנים שלו בעזה, שלושת הבנים שלו בעזה, יש אפילו אמא שכל השבעה ילדים שלה בעזה, אתה אומר לה, תקשיבי, אני שאני יושב על הסטנדר, אני יותר טוב מהבן שלך, אני הרבה יותר מגן, אני עושה, יש בי יותר תועלת. אני אומר לכם את זה עוד פעם, בתור מישהו שמתיימר להיות בן תורה, שהשם יעזור לי ויתן לי כוח ואני באמת תהיה כזה. אני אומר לכם שלהגיד כזה דבר לאנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות, שהם לא אוחזים איפה שאתה אוחז, אני חושב שזה קצת, טיפה אולי מוריד חס ושלום מהערך של התורה. כי שבן תורה עומד מולך, הוא לא יכול להגיד למישהו אחר, אני יותר טוב ממך, אני עושה דברים יותר טוב ממך, אני הרבה ממך, אין כזה דבר. התורה שלנו אומרת, הרמב"ן הקדוש אומר, שמי שעומד מולך, אתה צריך לתת לו הרגשה שהוא יותר ממך. להפך, אתה צריך להגדיל אותו. אף על פי אולי שזה לא נכון. ואנחנו יודעים שהתורה מגנה ומצילה. כמו שהגמרא אומרת, במסכת מכות, שדוד המלך אומר, היו עומדות רגלינו בשערייך ירושלים. למה היו עומדות רגלינו בשערייך ירושלים? למה היינו מנצחים בכל המלחמות? בגלל שערים שמצוינים בהלכה. בגלל שהיו יושבים ולומדים תורה. זה מה שדוד המלך אמר. אבל שאתה אומר את זה לאבא של ילד, ילדים, שילדים שלו בעזה, ואתה מראה לו כביכול שאתה אולי קצת יותר ממנו, לא נראה לי שלזה התורה התכוונה. פתחתי להגיד, אמרתי שאני אפתח את השיעור שלי דווקא בדברים האלה, שאני חושב שאנשים כמונו, שאנחנו אוהבים תורה, שאנחנו לומדים תורה, שאני חושב שלעולם, לעולם, לעולם אנחנו לא צריכים לתת למישהו הרגשה שאנחנו יותר טובים ממנו. זה אני לא אומר את זה פה לאף אחד, אני אומר את זה כמובן אך ורק לעצמי, ולא לאף אחד אחר שהוא שומע אותי, אם זה פה, אם זה בבית. כי אני חושב שבתור בן תורה צריך לתת הרבה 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 דוגמה דווקא לאנשים שרחוקים מתורה ומצוות. כי מי שקרוב יודע, מי שקרוב שומע, מי שקרוב הוא מבין. אבל יש הרבה שלצערנו הם לא מבינים. אומרת הפסיקתא דרב כהנא, שהיה מראש האמוראים. אני רוצה שתקשיבו טוב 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 למה שהוא אומר, וזה מתקשר בדיוק למקום הקדוש הזה, ולאנשים שפה יושבים, אם זה פה, אם זה בבית, שאני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לשמוע את זה. מה שהתורה שלנו היא כותבת על מה זה המעלה של לימוד תורה. מה זה המעלה של מי שמחזיק בתורה? מה זה המעלה של מי שחי חיים של תורה? אני את הארמית, אני כמובן אני לא אגיד, אתרגם, אני פשוט אגיד את כל הדברים בעברית, על מנת שכל הקהל הקדוש גם פה יבין וגם בבית. רבי אבא בר כהנא פתח, והוא אומר את זה מספר ירמיהו, מי האיש החכם ויבין את זאת? מי האיש החכם ויסתכל ויבין את הדבר הזה? הוא אומר מה? תנה רבי שמעון בן יוחאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, אם ראית עיירות נשרפות, אם ראית עיירות שאין שם אף אחד יותר, אם ראית עיירות שנחרבו ונשרפו, אם ראית עיירות שכולם ברחו משם, זה מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר בלשון המעטה, זה רק בגלל שלא החזיקו בשכר סופרים ומשנים. זה רק בגלל שלא היו שמה, מה? לומדי תורה. זה רק בגלל שלא החזיקו שמה, בתורה. זה בגלל שלא ישבו ולמדו שמה, תורה.
ואומר ירמיהו הנביא, על מה עבדה הארץ? כתיב בתרי, כתוב מיד אחרי זה, על עוזבה מתורתי. למה עבדה הארץ? אומר פסיקתא דרב כהנא, על זה שבגלל שעזבו את התורה. רבי יהודה הנשיא הגדול, שלח שני תלמידי חכמים לאותם העיירות. היום שולחים את מבקר המדינה, מבקר צהל, לך תראה למה קרה הפוגרום הזה. פעם היו שולחים תלמידי חכמים. לך תראה למה זה קרה, למה העיירות נתלשו ממקומן. למה אין שם יותר לומדי תורה. למה אין שם ישיבות, לכו תראו. זה היה רבי עמי ורבי דוסה, ככה הגמרא אומרת. ככה פסיקתא דרב כהנא אומר. היו הולכים לראשי העיר. שואלים אותם, תביאו לי את שומרי העיר. איפה שומרי העיר פה? מי הם נטורי קרתא? מי הם השומרים על האדמה פה? מי הם? אומר הפסיקתא דרב כהנא, היו מביאים להם את ראש העיר הזה ואת המושל הזה. היו אומרים להם, אילי נטורי קרתא, הם שומרי העיר? אינון חרובי קרתא, אלה מחריבי העיר. אלה האנשים האלה, אומר פסיקתא דרב כהנא, הם לא שומרים, הם מחריבים. עכשיו תבינו למה אני אומר שהם מחריבים. ומן אינון נטורי קרתא, ואיפה נטורי קרתא? איפה הם שומרי העיר? איפה תלמידי חכמים? איפה הם? אמרו להם אין. אמר לאלו סופרים ומשנים שהם משמרים ביום ולילה, שנאמר, והגית בו יומם ולילה. והוא אומר, אם השם לא יבנה בית, עמלו בונב בו. אם השם לא ישמור עיר, שף שקד שומר. תראו רבותיי, אני אגיד לכם למה אני אומר לכם את מה שאני אומר לכם את זה עכשיו. לפני שאני ממשיך את אותו הפסיקתא דרב כהנא. יש אשליה שישלו אותנו במשך שנים. ואני אומר אותנו, גם אותי. בתור איש צבא לשעבר, אני אומר לכם את זה, ואני לא מתבייש להגיד את זה, ואמרתי את זה גם למפקדים שלי, אמרתי להם, תקשיבו, יש אשליה שישלו אותנו, שמי ששומר עליך בעולם זה צהל. מי ששומר עליך זה המשטרה. אני הייתי חלק מהם. זה נכון. הם שומרים, אבל כתוב בתורה שאם השם לא ישמור עיר, שף שקד שומר. מה הייתה האשליה? למי חיכו כולם באותו יום ארור בשביעי באוקטובר? למי חיכו כולם בכל הפיגועים שהיה? לצהל שיבוא. למי חיכו? למשטרה. למי חיכו? לחיילים. אף אחד לא בא. 7-8 שעות. שרבי עמי פה אומר, שאיפה מחריבי העיר מביאים לו אותם, עצם העובדה שתלית את מבטחך בהם, הם מחריבי העיר. כי אתה נתת את הביטחון שלך בבשר ודם, ודרך אגב, גם הבשר ודם הזה צריך את הקדוש ברוך הוא. גם הוא צריך שמירה. לא רק האנשים בעיירה צריכים שמירה, אלא גם אותם האנשים שכאילו שומרים עליך באשליה, זה לא אשליה, הם באמת שומרים עליך, הם באמת עומדים בגבולות, הם באמת הולכים ונלחמים, אבל לא הם שומרים עליך, אלא מי שומרים עליך? הקדוש ברוך הוא שומר, כי אם השם לא ישמור עיר, שף שקד שומר. אמר רבונה, אמר רבי ירמיה, בשם רבי חייא בר אבא, ואותי עזבו, ואותי לא שמרו, אומר הקדוש ברוך הוא, שם התורתי שמרו, הלוואי אותי עזבו. שאלו אותי עזבו ותורתי שמרו, מתוך שהם מתעסקים בה, האור שבה היה מחזירן אצלי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא ירמיהו, אומר את זה בשם השם, הלוואי אותי היו עוזבים, אבל את התורה שלי תמיד היו שומרים. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. על מה עבדה הארץ רבותיי? על עוזבה מתורתי. קהל קדוש שלי הוציאו דברים מהקשרם בשיעור שלי. אני אוהב חיילים. אני בעצמי הייתי חייל 11 שנה. אני יודע בדיוק מה זה התורה, ואני יודע גם מה זה הצבא אז. אני יודע הכל מהכל, תאמינו לי. אני הייתי חי ואני אוהב חיילים, ואני מטורף על חיילים, והם עד היום, הם לא חיילים שלי,
הם חברים שלי, והיו תחתיי לא עשרות, מאות חיילים. ואני אוהב אותם אהבת נפש גדולה. אבל מה שהמדינה מכרה לנו אשליה במשך שנים, שמה שמגן עלינו זה מטוסים וטילים וטנקים, הקדוש ברוך הוא הראה לנו באותו יום שזה לא נכון. מה מגן עלינו באמת? זה אותם האנשים האלה, זה אותם בשכונה הקדושה הזאת שיושבים פה ולומדים תורה, עד שעת לילה מאוחרת, לא הולכים לילדים, סדר ג' זה מה שמגן. אני אגיד לכם משהו, אולי הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל אומר הזוהר הקדוש, שבברית יצחק שעושים, ברית יצחק, שחושבים שזה 10 דקות, 15 דקות שכל אחד בא ומעביר זוהר והולך הביתה. אומר הזוהר הקדוש, מביא את זה הרב בן ציון מוצפי בספר שלו ברית בציון, שהזוהר שעושים באותו לילה, באותו בית, באותו בית כנסת, שעושים את הזוהר לאותו התינוק, הזוהר הזה לא מגן על כל תושבי השכונה, הוא מגן על כל תושבי העיר. הוא לא מגן רק על התינוק, הוא מגן על כולם בשם הזוהר, הוא אומר את זה. עד כדי כך הלימוד הזה הוא כזה קדוש, שלומדים את כולם בעשרה, בחברותה, ויושבים ולומדים את התורה הקדושה של השם. זה מה שמגן. ששומרים את תורת השם, זה מה שמגן על האדם. אני, בעניותי הרבה, מסרטונים ששולחים לי, אני שמעתי במו אוזניי את אותם החטופים שראינו אותם. הם שאלו, שהם היו באמצע, בדרך לעזה, שאלו את עצמם, איפה צהל? איפה הם היו? איך זה יכול להיות שאין פה אף אחד? איפה כל הגדודים נעלמו? הרי הכל היה, אתה מסתכל על זה, אם זה לא השגחה פרטית, אתה חושב שמישהו עשה את זה, היה 3 גדודים של צהל יומיים לפני, העבירו 2 גדודים, לאן? ליהודה ושומרון. וכמה ימים קודם, את 2 הבלונים, שהיו שומעים את כל האזנות, מפה ועד לביירות, הורידו אותם חמאס. ירה, עד שהם הורידו אותם. ודרך אגב, מי שלא מבין את מה שקורה עכשיו, זה מה שקורה עכשיו, מה שחיזבאללה גם עושים לנו. חיזבאללה עכשיו מנסה לעבר את צהל בצפון. הוא יורה בכל היאבות מסביב. יאבה זה יחידת בקרה אווירית. מורידים את כל המצלמות, מורידים את כל הקשר שמסביב, מורידים את הכל, רוצים לעבר גם שם. אני לא אחד שבא ומנווה שחורות וברשות הרב, אני לא אחד כזה, אני לא נביא ואני לא בן נביא. אבל אני אומר לכם, שאם אנחנו לא נתעורר, אני לא רוצה לפתוח בחז ושלום, אבל 7 באוקטובר יכול להיות גם בצפון הארץ. יש כוח שנקרא כוח ארדואן לחיזבאללה. זה 7,000 עד 8,000 חיילים מיומנים, יחידות גרילה, שהם לא בדיוק החמאסניקים שנכנסו לפה עם הקלצ'ניקוב והאופנוע ים. זה לא אותם האנשים. זה אנשים אחרים לגמרי. הטילים של המרגמות, שמה שספגנו מעזה, כל הקטיושות האלה שנראה לנו כאילו זה טילי חץ, זה לא דומה לאף טיל שיכול לצאת מהצפון. זה לא דומה לדיוק שהם יכולים לשלוח עלינו. אני אגיד עוד איזה משהו. ברשות הרב שהוא בא והוא מכבד אותי, והוא פה יושב בשיעור שלי, שזה כבוד גדול בשבילי. בשיעורים שלי, אני לא מחפש שאף אחד יצא חרדי. לא עם זקן וכיפה, זה לא המטרה שלי שאנשים יהיו או ייראו ככה. המטרה שלי זה שאנשים יפסיקו לעשות מעשים רעים. המטרה שלי זה שאנשים יתחזקו קודם כל בסור מרע. ואחרי זה עשה טוב. תפסיק לצער אנשים. תפסיק לצער את הקדוש ברוך הוא. זה המטרה של השיעורים. שקודם כל נדאג לא לתקן אנשים אחרים, אלא קודם כל את עצמנו. שנאהב, נכבד ונעריך את הבן אדם שיושב משמאלנו ומימיננו. שנדע להעריך את האנשים הטובים במשפחה. שנדע לאהוב ולכבד כל יהודי באשר הוא. אפילו אני לא מסכים עם הדעות שלו. הפך הדעות. אבל אותו אני צריך לכבד. אותו אני צריך לאהוב. את המעשים שלו אין בעיה. לגנות, אין בעיה. אין בעיה עם זה. אבל אותו זה משהו אחר.
זה המטרה של השיעורים. שאף אחד לא יבלבל ולא יוציאו דברים מהקשרם, כמו שהרבה אנשים לצערי הרב עושים את זה. אנחנו לא שם. אנחנו בטח לא כאלה, מי ששומע את השיעורים שלי. מחר בלילה נחגוג כל עם ישראל הקדושים את חג השבועות, חג מתן תורה. אומרים המפרשים, למה נקרא חג שבועות, חג שבועות? אחד מהסיבות הם שאנחנו נשבענו לקדוש ברוך הוא שלא נעזוב אותו, והוא נשבע לנו שהוא לא יעזוב אותנו גם. חג מתן תורה, כולם והרבה אנשים מייחלים לו, שזה סיימנו לספור את כל הספירת העומר, גם זה היה הספירה בעצם האחרונה, ואני באמת רוצה שכל אחד מאיתנו, שאתה אומר למישהו היום, שאולי הוא לא שומר תורה ומצוות, אבל הוא לא מתגלח בעומר, והוא לא מסתפר, והוא שומר, והוא לא שומע שירים, עד כמובן, עד ללמד גיבל מהעומר, עד להילולה של רבי שמעון בר יוחאי, עד לאותה הילולה שלו, אף אחד לא שומע, אף אחד לא זה. רבותיי, בואו לא נשכח למה אנחנו היינו צריכים לספור את כל ספירת העומר. חג השבועות נקרא חג עצרת, למה עצרת? שנעצור. תגיד לי, מפסח ועד עכשיו השתנית במידות שלך? מפסח ועד עכשיו הצלחת לעבוד על עצמך קצת? כי אומר הגר"א הקדוש בספר שלו אבן שלמה, בפרק הראשון, כל המהות של היהודי בעולם זה לשבור את המידות שלו. הגעת לפה? יופי, מצוין. ואם לאו, למה לא חיים? ואם לאו, אז למה? ואם אתה לא עושה את זה, אתה לא עסוק בלשבור את עצמך, ואם לאו, אז למה לך חיים? אומר הרבי מקומרנה הקדוש, רבי יחיאל אייזיק, שהוא היה תלמיד של הבעל שם טוב, הוא אומר שכל העבודה של היהודי בעולם הזה, זה אהבת ישראל הקדושה, זה לב רך, זה נושא בעול עם חברו. נכון, הלימוד תורה מביא לידי ידיעות, הלימוד תורה מביא לדברים גדולים, אני תמיד בעד, אני בעצמי כזה, אבל טוב לימוד תורה שמביא לידי מעשה, כי לא המדרש העיקר, לא זה שאתה דורש זה העיקר, אלא המעשה, שהלימוד תורה שלך הופך אחרי זה גם למעשים. בואו לא נשכח, באמת, למה הדבר הזה הוא כזה חשוב, החג שבועות הזה? הוא גורם לנו לעצור ולחשוב על החיים שלנו עכשיו. להסתכל על תמונה רחבה מבחוץ. להסתכל על האנשים שחד ושלום כבר לא איתנו יותר. איך שנכנסתי היום לפה, התבשרנו בעוד בשורה קשה מאוד של עוד חיילים שנפלו בעזה. שבניין קרס עליהם, השם ירחם. שבניין קרס עליהם, איזה אסון כבד. 18 פצועים. אתם רואים, אני אפילו לא, זה רק עכשיו ככה. היום, עכשיו, כן. אני אומר לכם שלא גם פה הנשים הקדושות, שלא נפספס את המטרה של החג הזה. אם היינו כפויי טובה למישהו, שלא נהיה כפויי טובה אליו יותר. אם היינו כפויי טובה כלפי השם, שלא נהיה כפויי טובה כלפי השם. נשים נעצור ונשים לעצמנו את כל הטובות שהשם עשה איתנו. אתם יודעים, יש לי רב שאני מאוד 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 אוהב אותו. קוראים לו הרב תומר יחזקאל. הוא יום אחד, אני שמעתי אותו שהוא נותן איזה שיחה כזאת חזקה מהלב. והוא אמר, יש הרבה אנשים שלא רואים ישועה, שאין להם ישועה, שהם צריכים ישועה, שהם חייבים. נכון, חייב להתפלל, הוא אומר. הוא בעצמו ראש כולל. הוא אומר, חייב להתפלל, נכון. חייב ללמוד תורה, נכון. אבל רבע שעה ביום תקדיש לדברים שהשם עשה בשבילך ותגיד לו על זה תודה. אתה תראה מזה ישוע, אני בטוח ב-100%, הוא אומר. תשב עם עצמך בהתבודדות שלך מול הקדוש ברוך הוא. 10 דקות, רבע שעה ביום. אבא, תודה רבה על 1, 2, 3, 4, 5, עד 10 דקות. כל יום. אתם יודעים למה? כי נהיינו כפויי טובה כלפי השם. נהיינו כפויי טובה כלפי האנשים הקרובים אלינו. נהיינו כפויי טובה כלפי ההורים שלנו. אתם יודעים איזה דברים אני שומע כל יום? זה לא על שיעור, זה לא, היום זה לא שיעור על הכיבוד הורים. אבל זה שיעור על מנת שנעצור רגע ונגיד, זהו. מהחג הזה בעזרת השם, ממחר אנחנו משתנים. אם היינו עושים איזה משהו, נתעלה בו עוד קצת. ניקח על עצמנו דברים עוד של קדושה.
לא נרד חס ושלום, נעלה, נטפס, נגיע יותר רחוק. למה אני אומר לכם את זה? אני חושב שבמאה השנה האחרונות, אולי אם אני טועה, ובאמת אני מקווה שלא, הרב פה יתקן אותי. אני חושב שבמאה השנה האחרונות, אם יש בעל תשובה אחד, שהוא היה למופת ולשינוי מ-0 ל-2 מיליון, אני חושב, לעניות דעתי, השינוי שהוא עשה בחיים שלו, אין הפרטיים, אין המשפחתיים, אין התודעתיים, הדברים שאני שמעתי שהוא עשה. שהוא נפטר ערב חג שבועות, קוראים לו הרב אורי זוהר זצ"ל. הוא היה, אני אומר לכם, ראש בעלי התשובה של הדור. הוא עשה כזה מהלך אדיר בכל החיים שלו, שהוא ממש עד הרגעים האחרונים שלו, הוא נלחם את מלחמתה של תורה. הוא היה דואג לכל הסובבים אותו, ואם הייתם רואים באיזה מקום הוא גר, ובאיזה צניעות גדולה, ובאיזה אהבה תורה הייתה לו, ואיזה חינוך ילדים היה לו, ואיזה, אני אגיד לכם איזה משהו שאני אישית, אני למדתי ממנו, שינה לי את כל התודעה, ממש, אני מסתכל היום על החיים, עד ששמעתי את מה שהוא אמר, ומי שמעתי את מה שהוא אמר, זה חיים אחרים לגמרי. אני שמעתי אותו אומר, בשיעור, פעם אחת, הוא אומר, שאני חזרתי בתשובה, המשפחה לא כך קיבלה את זה. אשתי קצת, אחרי זה, הילדים, הוא אומר, הבן שלי היה הולך למקומות, השם ירחם. אומר, הרב שלי, אמר לי, אורי, אל תיכעס עליו, אורי, אל תיכעס עליו, הוא לא מבין, הוא לא יודע. אמרתי לו, מה הוא לא מבין, הוא לא יודע? הוא לא רואה, אני שומר תורה, מצוות, שבת, זה. אורי, הוא אנוס, הרב אורי, הוא אנוס. יודע מה זה הוא אנוס? הוא לא מכיר משהו אחר. הוא לא יודע מה זה משהו אחר. אתה זכית? כן. השם ריחם עליך? כן. תכבד אותו, תאהב אותו. תיקר אותו. תרים אותו. תראה איזה יופי הוא יגדל. הוא קיבל את העצה מהרב שלו. הוא מספר אחרי זה בהמשך. הוא אומר, אתם תראו את הבן שלי איך הוא מתפלל, תאהבה לעיניים. הוא תלמיד חכם יותר ממני פי כמה וכמה רמות. לא כי הוא דחה אותו בשתי ידיים, להפך, כי הוא חיבק אותו. כשאתה שומע כזאת דרשה, אתה מסתכל על החיים בצורה אחרת. אתה מסתכל על יהודי רחוק, אתה לא אומר, זה קויפר, זה לא קויפר אפילו. זה אנוס, הוא לא יודע משהו אחר. אני לא מדבר על אלה, חס ושלום, אני לא מדבר על אלה ששונאים את התורה, שמתנכלים לתלמידי חכמים. על זה לא דיברתי, זה אני מדבר תכף במהלך השיעור. אבל אנשים שלא טעמו עדיין את הטעם של התורה, שהם עדיין לא שמה, אל תסתכל עליהם בצורה כזאת רעה. תסתכל עליהם בצורה של חיבוק, בצורה של אהבה, בצורה של קצת קירוב. קהל קדוש, היום שאתה מסתכל לאן פנינו מועדות, אין בארץ, אין בעולם, עשיתי שיעור שלם על שער הסינה באורחות צדיקים, למה הקדוש ברוך הוא הראה לנו עכשיו שכל העולם כמעט אנטישמי כלפינו ורק קומץ בכל מיני מדינות הולכים עם דגלי ישראל, ובלונדון יש אנשים שרוצים לעשות לנו ככה וככה, ובדרום אפריקה, ואנשים שבחיים שלך לא חשבת לעולם שהם יעשו לך כאלה דברים. איך יכול להיות? מדינות שהיית איתן בשלום עולמי. איך יכול להיות שזה קרה? איך יכול להיות שזה? תדעו לכם, בגלל שגם הגמרא אומרת את זה, במסכת סוטה, אמר רבי סימון, כל המידות בעולם נתבטלו לגמרי, חוץ ממידה כנגד מידה. בגלל שאנחנו פה, חס ושלום, התחלנו לסנות אחד את השני, לתאב אחד את השני. בא הקדוש ברוך הוא ומראה לנו איך הגויים שונאים אותנו. אומר ספר תהילים, אומר דוד המלך, השם יספור בכתוב עמים, אל תקריא, אומר המדרש, שוחר טוב, אל תקריא יספור, אלא יספר בעמים. איך הקדוש ברוך הוא תמיד היה מדבר איתנו? דרך הגויים. תיזהרו, אני אשלח לכם גוי מרחוק, אז פנים, שאת הלשון שלו אתם לא יודעים, הוא ידבר איתכם.
אפילו היטלר ימח שמו. כתב בספר שלו, מיי קאונט, המלחמה שלי. הוא כתב שם, אני שליח האל, ככה הוא כותב. לעשות לעם ישראל, לא לעם ישראל, לאותם היהודים הוא כותב שם. סליחה שטעיתי באותה לשון. ליהודים שהם לא נאמנים לאל שלהם. ככה הוא כתב. כל דור ודור זה ככה. הקדוש ברוך הוא שולח אלינו את הגויים. שאנחנו לא מבינים שבינינו יש את הפתרון. בינינו יש את האחדות. בינינו זה הפתרון הכי טוב. זה מה שהתורה צועקת. זה מה שהתורה צעקה כבר שנים. ואני אומר לכם את זה. פה היום, קהל קדוש אהובים שלי, תקשיבו לי. אנחנו בינינו, וגם הקהל בבית, חייבים להשתנות. חייבים לקבל על עצמנו, לקבל את האחר. לאהוב אחד את השני יותר. להוקיר אחד את השני הרבה יותר. זה מה שהתורה מצווה אותנו. זה מה שהאנשים, זה מה שהשם יתברך מצפה מאיתנו. אני רוצה להגיד איזה משהו שאנשים יקבלו אותו או לא, לי זה לא משנה. כי זה מה שאני רואה היום וזה מה שהשם שם לי ככה לדבר. לצערי אני אומר את זה היום, רומסים את עולם התורה. וככל שיותר באים ורומסים, הרי זה משובח. אם חבר כנסת רוצה לעלות קצת בצפיות שלו בטיק טוק, מה הוא עושה? הוא לוקח איזה גוף של תורה ומבזה אותו. אם רוצים לבזות משהו, לוקחים איזה סממן דתי ומבזים אותו ויורים עליו, ואז אתה עולה למעלה. וככל שמרבים, הרי זה משובח. תדעו לכם, שאם אנחנו לא נגדיל תורה ונאדירה, הם ימשיכו לעשות את זה. הם ימשיכו להיכנס בנו, הם ימשיכו להיכנס בתורה הקדושה. הם ימשיכו לבזות את התפילין, הם ימשיכו לבזות את מניחי התפילין ברחובות, הם ימשיכו לעשות את זה עד אין קץ. אבל אני רוצה לראות שאם חז ושלום יבזו פה איזה דגל של אסלאם, או חז ושלום יבזו פה איזה משהו של צ'רקסים או משהו כזה, או משהו שקרוב לאיזה דת אחרת, אבל הדת היהודית, הרי זה משובח. אין בעיה בכלל. אם עכשיו חז ושלום מישהו יעשה משהו, כל המפלגות הערביות ייצאו חוצץ נגד זה, אם פגעו להם בנפש שלהם, שזה הספר הקוראן. אבל לבזות ספר תורה, ולבזות את התורה, ולבזות את תלמידיה ולומדיה, זה אין בעיה בכלל. אני לא בא עכשיו להגיד לכם את המציאות. את המציאות אתם יודעים, וגם לקהל בבית. זה לא, אני לא בא לספר את המציאות. אני בא להגיד לכם שחייבים להמשיך להגדיל תורה ולהדירה. לעשות עוד שיעורי תורה. אם אנשים חושבים ש... סליחה שאני ככה אומר את זה, שהילדים שלהם ימשיכו ללמוד בבתי ספר, סליחה שאני משתמש במילה הזאת, אני לא אוהב להשתמש בה, בבתי ספר חילוניים או חולניים, והחיים שלהם ייראו סוכר, הם טועים מאוד, טעות מאוד גדולה. אם הם לא ישימו את הילדים שלהם במקומות שלומדים תורה, במקומות שלומדים שאבא ואמא זה שווה אלוקים, שהם שותפים ביחד, שהתפילין זה קודש, או אם לא קודש קודשים, שהתפילה בבוקר זה החלק בין החשובים של היהודי ביום, שהברכות שבן אדם מברך זה הדבר שלא גורם להיות כפוי טובה לקדוש ברוך הוא, שבן אדם מעמיד את הילדים שלו בשולחן שבת ומברך אותם, שזה מה שנותן כוח לילד עד לשבוע הבא, אם לא נלמד את הילדים שלנו את הדבר הזה, במילים של הרחוב, סליחה שאני אומר את זה, הלך עלינו. אתם יודעים למה אני אומר לכם את זה? בשלושה שבועות האחרונים, יותר מחמישה מקרים בבתי ספר שונים בארץ, של מורים, מבזים, משפילים, תלמידים, שמניחים תפילין מחוץ לכותלי בית ספר. של מנהלים ומנהלות שמזמינים פיקוח עירוני,
לתלמידים מהבית ספר שלהם, שמניחים ליהודים תפילין מחוץ לבית ספר, לא בבית ספר עצמו. שלא יגידו שזה הדתה, שזה מחוץ לבית ספר. מי מזמינים להם? אלה שמלמדים אותם חינוך. אלה שמלמדים אותם דרך ארץ להמשך. אלה שמלמדים אותם דרך ארץ לחיים. אלה שאנחנו שמים את הילדים שלנו בידיים שלהם. וזה לא נגמר. יותר מעשרה מקרים בשלושה שבועות האחרונים של ביזוי חסידי חב"ד שמשפילים אותם מחוץ לבתי ספר ברחובות על זה שמזכים יהודים אחרים בהנחת תפילין. זה לא גרמניה, זה לא פולין, זה לא ורשה, זה ארץ ישראל. עוד יש יהודים מסורתיים שרוצים להניח תפילין, ילד בן גיל 13, 14, 15, 16, בתיכון. לא. אבל אם חד ושלום הילד יבוא עם איזה מנה כזאת, בגט חד ושלום של איזה, סליחה שאני אומר, של איזה חזיר, אף אחד לא יעיר לו על זה. יעבור. בדיל ויעבור, הכל בסדר. אבל שמביאים את הקודש, את התורה לבית ספר, לא. נכון. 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 בגלל זה זה גם לא לשון הרע, כי הוא מוכר לכל. אבל אני רוצה להגיד לך, אושרי אהוב שלי, שזה לא נגמר כאן. אתה יודע איפה זה עוד המשיך? לא על אף אחד מעם ישראל, אני אומר לכם את זה, לא על אף אחד מעם ישראל, בבית ספר ברעננה, דיבר איתי איזה בחור אחד, אבא מודאג, שהילד שלו אפילו לא בבית ספר הזה, אבל אנשים מהמשפחה שלו בבית ספר הזה, שאני מכבוד המקום פה לא אפרט יותר מדי, אבל אתם תבינו מה אני אומר, עשו איזה יצירת מופת בכניסה לבית ספר, ויקפו אותה שאף אחד לא יתקרב, תמונה כזאת שעומדים בה שני גברים, אני לא רוצה להגיד לכם שהם לא היו לבושים אותם הגברים האלה, הם רק היו עם הגב. אבל שבאו להעיר למנהלת וליועצת, מה זה התמונה? מה אתם שמים את זה פה? מה הם אמרו? זה ליברליות. זה, איך אמרו? ליברליזם. מצאו להם איזה מילה שאף אחד לא מבין אותה. זה חופש הביטוי. זה היצירת מופת, המאסטרפיס. של מערכת החינוך. אתם יודעים למה אני אומר לכם את כל הדברים האלה פה? שתדעו בדיוק לאן אתם שולחים את הילדים שלכם. לאן אתה תשלח את הילדה שלך שהיא תגדל. לאן אתם תשלחו את הילדים שלכם שהם יגדלו. אם לא תשימו אותם במקום שהשם נמצא שם, אם השם לא ישמור עיר, שאף שקט שומר. אם לא תשימו אותם במקומות האלה של התורה, מי שמור עליהם בדיוק? בשיעור אחד מלמדים אותם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שיעור הבא אחרי זה, שיעור מדעים, מלמדים אותם שבאנו מהקוף. אתם שומעים מה אני אומר לכם? והכל בשם החינוך והמוסריות. לסמן וי גדול שהילד היה 12 שנות לימוד. לא עשית 12 שנות לימוד? מה, הבן שלך לא ידע אנגלית, אברהם? אוי ווי ווי, אוי ויזמיר. מה, הוא ילמד רק מורה? אוי ויזמיר. ראינו מה יצא מאלה עם 12 שנות לימוד. ראינו. ראינו מה זה נתן בחיים שלמדת אנטיגונה וספרות יוונית. וואו. כפיים, כפיים ים. אני אומר לכם את זה פה. שלא תגידו שלא שמעתם את זה. זה לא מערכת החינוך, זה מערכת ההידרדרות. זה מדרדרים את הילדים שלנו למקומות שאין בהם, אין בהם תרופה. אין תרופה למכה שילד רואה את התמונות האלה. והיום זה, איך אמרת, זה ברגע אחד, זה בכל הרשתות החברתיות, וכולם מדברים על זה, וכולם רואים את זה, ואיזה דוגמה זה לילדים? אתם יודעים למה הם באים על הילדים? כי הילדים זה המשכיות.
כי הילדים זה ההמשך שלך. כי הילדים זה ההמשך של כולנו. כי הילדים זה ההמשך של התורה. הם יודעים את מה נקלקל, נקלקל את הילדים. ואז לא יהיה המשכיות. אבל שאתה מקפיד על הילדים, ואתה עושה להם קריאת שמע בלילה, ולמד אותם מה זה לברך, והבת רואה את האמא מדליקה נרות שבת, לא אחרי זה מדליקה את הטלוויזיה ורואה ארץ נעדרת בעין, לא ארץ נעדרת. האמא אחרי זה רואה, הבת אחרי זה רואה שהאמא מתפללת, בוכה, אמא למה את בוכה? אני בוכה שתהיה צדיקה, אמאלה. אני בוכה שתהיה צנועה. אני בוכה שיהיה לך חיים טובים, על זה אני בוכה. מה אנחנו מראים לילדים שלנו? מה? עד איפה אני שואל את עצמי, או עד איפה עוד אפשר לרדת? באיזה תחתית עוד נפגוש? אתם יודעים את מי הילדים שלנו היום? אני אומר הילדים שלנו, זה לא הילדים של אשתבח שם מולד, אבל הילדים שלנו, הילדים של כולנו. את מי הם מעריצים? איזה מילים בשירים יש היום? הוציאו עכשיו שיר, אוי ווי ווי אם אני אגיד במקום הקדוש הזה, את המילים של השיר. אוי ווי ווי! זה מה שאתה משמיע לילדים שלך. בזה אולי אתה מהיר אותם גם בבוקר. אוי ווי ווי! איזה דברים. זה דברים שכל הורה פה, או שכל אחד שהולך להיות הורה פה, צריך לדעת. אני לא אעשה את זה לילדים שלי. כל שבוע יש גזרה חדשה. פעם על כספי מעונות של האברכים, ועכשיו יש צו גיוס, ועכשיו יש, וואי, איזה רפורמה מכינים לנו. אתם יודעים ממה המילה הזאת היא באה, רפורמה? רפורמים. כל פעם גזרה אחרת. כל פעם משהו אחר. בא שר חדש, רפורמה חדשה. מה זה הרפורמה הזאת? אתה רוצה שנהפוך אותנו לרפורמים. זה מה שאתה רוצה. מדליקים נרות שבת, ואחרי זה נוסעים באוטו. נו, מה עכשיו? זה מה שאתה רוצה לעשות. זה מה שרוצים לעשות לנו. אני רוצה להגיד לכם משהו, ובזה אולי אני אסיים את השיעור. חג השבועות זה לא סתם חג. מי שנפטר בחג השבועות זה דוד המלך. דוד המלך היה גדול עולם. הוא לא רק זה שכתב את ספר תהילים, הוא הלכה כמותו בכל מקום, הוא היה אוהב הקדוש ברוך הוא ברמות שאנחנו בכלל לא מבינים. הוא היה עובר איסורי גיהנום מהמשפחה שלו, מהאחים שלו, ועדיין הוא נשאר איתן. אתם יודעים למה דווקא בחג השבועות הוא נלחם על התורה? על דוד המלך נאמר, נלחם מלחמתה של תורה. הוא היה גדול שבענקים, הוא לא סתם, הוא לא היה אדם כזה פשוט. המערך הוא כותב עליו, רבי חיים ויטל, שזו אחת הנשמות היחידות בעולם שירדה בגלגול אחד, סיימה את התיקון שלה ועלתה בחזרה. לא כמו הרבה אנשים אחרים, שהיו צריכים עוד תיקון ועוד תיקון, הוא תיקן את עצמו לגמרי. הוא הבן אדם גדול, ענב, חציד, צדיק, אבל יש בו הרבה מידות, אבל יש בו משהו אחד שהוא אף פעם, אני לא אשכח שעשיתי לו שיעור שלם, אבל דוד המלך, לא משנה מה הוא ומה הוא היה, אפילו שמעשו בו ובעטו בו, כמו שהגמרא אומרת, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. אל תקריא הבונים אלא הבנים. אפילו שהמשפחה שלו היו עושים לו את המוות. מה זה את המוות? היו רוצים שהוא ימות. בוא נגיד ככה ששלחו אותו להיות הרועה צאן, שיוכלו אותו עריות ודובים. לא בגלל שבאמת לא היה למי שיראה את הצאן. אלא הם אמרו, אח שלנו הזה הוא בטח ממזר, ואנחנו רוצים שהוא ילך מפה. אנחנו לא רוצים שהוא ימות, אלא שהוא לא יהיה פה. במילים אחרות שהוא ימות. אבן מה עשו הבונים, בסוף היא מה הייתה? היא הייתה לראש פינה. אתם יודעים למה? כי הוא לא ויתר אף פעם. הוא אף פעם לא ויתר. הוא תמיד נלחם. וכל פעם שקמו עליו, הוא תמיד נלחם. אפילו שהוא אמר, אבי ואמי עזבוני, השם יאספני.
אבא ואמא שלי אפילו לא רוצים אותי, השם רוצה אותי, זה מספיק לי. זה הכי גדול בשבילי. והיום שלו, זה יום שבועות. בגלל זה קוראים את תהילים, בגלל זה יש הרבה דברים, אבל שלא נשכח למה דוד המלך היה כזה גדול. בגלל שהוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא אף פעם. הוא תמיד היה נלחם, הוא תמיד היה לוחם בנפש שלו. גם היה לוחם במלחמות, וגם היה לוחם במלחמתה של תורה. זה היה דוד המלך. תדעו לכם שכל אחד מהאבות שלנו היה כזה. כל אחד היה לו את הבחינה שלו. אבל דוד המלך היה לו בחינה אחת גבוהה מכולם. כולם היו אוהבים של השם. כולם השם אהב אותם. אבל דוד המלך היה בשביל הקדוש ברוך הוא פנינה מאוד מיוחדת. שדוד המלך הוא היה אחד מהדברים בשמואל א' שמופיע. ויאמר הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות. ויקהל הפלישתי אל דוד באלוהיו. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון. ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל אשר חרפת. מה הפריע לדוד המלך? מה הפריע לו? שאתה מקלל את הקדוש ברוך הוא. שאתה הולך נגד הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לכם מה שאחד מרבותינו הקדושים, רבנו יונה כותב, בספר שלו שערי תשובה. הוא אומר לקראת סוף הספר בפרק ג' דבר מאוד מזעזע. שאני למדתי את זה, אני הזדעזעתי בעצמי, כי אפילו לא הצלחתי לחשוב על זה. אומר, תדע לך, מי ששונא את לומדי התורה, מי ששונא תלמידי חכמים, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. שמעתם מה הוא אומר? מי ששונא את התלמידי חכמים, ואת יושבים, ואת אלה שיושבים ולומדים תורה, אומר רבנו יונה, אתה יודע את מי הוא שונא? הוא שונא את השם. כי כל מה שהתלמידי חכמים בעולם והאברכים, זה להפיץ את התורה של הקדוש ברוך הוא. ואם את זה אתה שונא, אתה לא שונא אותו. אתה שונא את השם. זה מה שאומר רבנו יונה. אתם יודעים כמה גוליאתים יש בדור הזה? שמחרפים ומגטפים את הקדוש ברוך הוא יום יום שעה שעה. חלילה לא באלימות. אי אפשר הרי להילחם בשם, זה לא דור הפלגה שרוצים לעלות ולהילחם בשם. זה לא באלימות, אבל הם נלחמים נגד הכוללים. הם נלחמים לסגור את המקוואות. הוא כותב לך ברחוב, לא למדינת הלכה. זה להילחם בשם. הם חושבים שיש להם עסק עם הדתיים. זה לא עסק עם הדתיים. זה עסק עם הקדוש ברוך הוא. כי מי שנלחם בתורה, הוא נלחם בשם יתברך. אולי הם לא רואים את זה, אולי הם לא מבינים את זה. אולי. אבל ביום מן הימים, אולי הם כן יבינו את זה. אתם יודעים ש... אני שואל את עצמי לפעמים, מה רע בתורה הזאת שנלחמים בה? מה רע בזה? מה רע בזה שנלחמים ב... סליחה שאני אומר את זה. מה רע בזה שנלחמים בילד שחוזר בתשובה? למה ההורים שלו צריכים לעשות לו את המוות שהוא חוזר בתשובה? אני לא מדבר על ילדים שמגזימים, אני לא מדבר על ילדים שעושים רע להורים שלהם, שזה שהוא חזר בתשובה הוא נהיה יותר גרוע מאשר שהוא היה לא שומר תורה ומצוות. אלא לילדים באמת אמיתיים שרוצים לחזור בתשובה, לא רוצים להחזיר בתשובת המשפחה, רוצים לחזור בתשובה. באמת, לשמור תורה ומצוות, לשמור את תורת השם, לשמור שבת, לשמור כשרות. לא, אתה תאכל ממה שאני מכינה. אבל אמא, את מכינה את זה ביום שבת כפרה. לא, אתה תאכל ממה שאני עושה. אבל אמא, אין אני. אבא, תראה, הבאתי איזה מחם. לא, לא, לא יהיה פה מחם. אתה תשתה מהקומקום שאני עושה. נלחמים. במי? בילדים שלהם שהם רוצים לחזור בתשובה. רוצים להתחזק. יש ספר שנקרא ספר שערי אפרים. הוא מביא בשם הזוהר הקדוש. על יעקב אבינו. שהוא בירך את אותם הילדים. הוא אמר, המלאך הגואל אותי, הוא יברך את הנערים. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, מכאן תלמד.
שהילדים חוזרים בתשובה, מי נהנים ראשונים מהשכר והמצוות? ההורים. ההורים נהנים ראשונים, שנאמר המלאך הגואל אותי, ואחרי זה את הנערים. שמעת האהוב שלי גיל? שמעת את מי הוא גואל קודם? קודם כל את אבא ואמא. הגמרא אומרת גם את החם והחמה, גם את האישה, גם את כולם, כן. מי שלומד תורה, לא רק הוא נהנה מזה, גם אלה שהביאו אותו לעולם, גם זה, גמרא כמדומני במסכת כתובות. זה לא סתם הדבר הזה. יש לי עוד הרבה לבוא ולדבר על זה. אבל אני אומר לכם את זה מהלב שלי, באמת באמת, שיש בעלים שנלחמים בנשים שלהם. לא, את לא תלכי צנועה. למה? אני לא רוצה, לא, את תלכי כמו שאת הלכת עד היום. לא, אני רוצה לשים קצת עיסוי ראש. לא. זה מרחיק אותי ממך. זה לא מקרב אותי אלייך. לא, אבל מה? אבל אני רוצה להצטנע, לא רוצה שיסתכלו עליי. לא. אני רוצה ש... אתם לא יודעים מה אוזניהם האלה שומעות כל יום. אתם לא תאמינו גם. בוכות! אני רוצה לשמור שבת. לא נותן לי. תקשיבו טוב, אני לא אשכח את המקרה הזה אף פעם. שגבר סיפר לי שאשתו הוציאה לו את הפלטה בשבת את הזה, אומרת לו, אין פלטה בבית שלי. באמצע יום שבת. אומר לי, הרב, מה אני אמור לעשות? הרב, מה אני אמור לעשות עכשיו? מה עכשיו עושים? מה אני שואל פה את הקהל, מה רב התורה הזאת? הוא אומר לאשתו, אני לא רוצה ללכת לאירוע מעורב. לא רוצה להסתכל. תבוא, אתה תבוא. אני לא רוצה. אני לא רוצה לחזור להיות הבן אדם שהייתי פעם. אני רוצה להיות בן אדם חדש. המערכו כותב, בהקדמה לספר שער רוח הקודש, הוא אומר שמי שחוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מגיע ומושך אותו מהקליפות. מוציא אותו החוצה. הרי זה בריאה חדשה. מה עושים? מחזירים אותו אחורה. את תלבשי מה שאני אגיד לך. את תעשי מה שאני אגיד לך. אתה תבוא איפה שאני אומרת לך. אני לא רוצה לך את הבעלי המעורב כפרה. אני לא רוצה, אני רוצה להתקדש. אני לא רוצה את זה כבר. אתה תבוא. למה למשוך את האנשים אחורה? מה רע בתורה הזאת? מה קשה התורה הזאת? מה לא בסדר בתורה הזאת? אני לא יודע. להפך. אישה צריכה לרקוד סמבה. סמבה! שהבעל שלה חוזר בתשובה. שהוא לא רוצה אינסטגרם ואינסטר גיהנום, והוא לא רוצה לראות אף אישה יותר, הוא רוצה לראות רק אותה, והוא רוצה שהיא תהיה רק איתו ולא... אישה צריכה לרקוד כל יום בטופים ובמחולות. שהבעל שלה רוצה רק אותה ואף אישה אחרת לא. לא מעוניין לראות אף אחת אחרת. על מה נלחמים בתורה? יש מתנה יותר גדולה לגבר שאשתו צנועה? יש מתנה יותר גדולה מזאת? מהעיר נס ציונה, לפני שנה וחצי התקשרה לאיזה מישהי, אני בחיים שלי לא אשכח את השיחה הזאת. אומרת לי, אני 8 חודשים חוזרת בתשובה, 8 חודשים, הוא לא נותן לי לשמור שבת, הוא לא נותן לי שום דבר, לא כלום, לא זה. אמרתי לה, למקווה, מקווה טהרה, אתם הולכים, נכון? אני שואל אותה. אומרת לי, אתה לא יודע מה עושה לי, הרב. סליחה שאני אומר לכם את זה, כל יום, נו, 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 ככה, בלי הפסקה, בלי להרוס את החיים של הבן אדם. למה? מה רע בתורה הזאת? מה רע בלשמור את היהדות הזאת, כל כך מקסימה, כל כך יפה, כל כך מלבלבת? אתם יודעים מה הכי, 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 אני רוצה להגיד לכם, כואב לי הכי הרבה בעולם. אומר שלמה המלך בספר קהלת, וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו, כי הוא חלקו, כי מי הביאנו לראות במה שיהיה אחריו. אתה יודע במה אתה צריך הכי הרבה לשמוח? שאתה משאיר ילדים בעולם הזה שהם שומרי תורה ומצוות. אתה יודע למה? מי יגיד לך קדיש? מי יעשה לך אזכרות? מי יעשה לך הפטרה? מי? מי בדור הזה עכשיו אם אתה לא שומר, אם אתה לא שם את הילדים שלך בתורה או במצוות? מי יעשה את זה בשבילך?
אתם יודעים שאנחנו מתפעלים בבית כנסת בבוקר, יש בר מצוות לפעמים. לפני 10 שנים, 12 שנה, היית נכנס לבית כנסת, יש בר מצווה, אתה מניח תפילין לילד בר מצווה. בא עם אבא רחוק, סבא רחוק, בסדר, הם יודעים להניח תפילין. היום אתה מניח תפילין גם לאבא וגם לסבא. הם לא זוכרים להניח תפילין? מי יגיד עליך קדיש? מי יעשה לך הפתעה? מי יעשה בשבילך משהו? היום, עכשיו, בדור הזה, אתה לא שם את הילדים בתורה. אם השם לא ישמור עיר, אם השם לא ישמור על הילד שלך, מי ישמור עליו? מכל הטירוף שיש היום, מי יעשה את זה? זה מה שאני אומר להרבה אנשים. חייבים להתחזק בזה. אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק ז' הלכה ח', וחטא גדול הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים. יש אנשים היום חזרו בתשובה, מה עושים להם? מושכים אותם אחורה. איך? מזכירים להם פעם מי הם היו. אל תשכח מי היית, פלוני. אל תשכחי, פלונית, מאיפה אספתי אותך, אל תשכחי. אל תתנסי עליי עכשיו עם התוירה שלך, ואל תתנסי עליי. אל תשכחי מאיפה באתי. אומר הרמב״ם, וחטא גדול הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים. ולהזכירו לפניו כדי לביישו, לבייש אותו, אומר הרמב״ם. ולהזכיר דברים ועניינים הדומים להם, כדי להזכיר לו מה עשה. אומר הרמב״ם, הכל אסור. והכל זה הונאת דברים. שנאמר לו, תונו איש את אמיתו. מה זה הונאת דברים? שאתה אומר לבן אדם, בעל תשובה, מה הוא היה פעם. אתם יודעים למה? הקדוש ברוך הוא שכח. מי אתה שתזכיר את זה בכלל? הקדוש ברוך הוא כבר שם את זה בארון של הארכיון. אתה רואה מולך בריאה חדשה. בן אדם שומר תורה ומצוות, רחוק מכל השטויות שהוא היה עושה. אתה רואה מולך באמת בן פורד יוסף, מלא נשים. צדיקות, כבר אי אפשר להזכיר להם, הם לא זוכרים בכלל את מה שהם היו, למה? אנשים חדשים. ואין דבר בעולם שהשם יתברך מתפאר ביותר ממישהו שהוא בעל תשובה. ממישהו שטעם את הטעם הזה של החטא ואמר, אני לא רוצה את זה. זה טעים, זה אסור, אני לא רוצה את זה. אבל. אין לשם יתברך יותר ענק מזה בשמיים. כל האנשים שאתם רואים אותם בתורה, הרב לא גדלתי אבל בבית דתי, נכון? גם אברהם אבינו לא גדל בבית דתי. יעקב אבינו למד אצל מישהו רשע מאוד, אצל לבן הארמי. יוסף גדל במצרים, משה גודל בבית של פרעה, אף אחד לא גודל בבית דתי. רחל ולאה גדלו בבית של השם ירחם. לא רוצה להגיד לכם מה התורה מפרטת, מה המדרשים כותבים, או איזה דברים. אף אחד לא גדל בבית דתי. כולם גדלו בבתים של... זה הכוח של האנשים שנכון, אני היום במקום אחר. אני היום עושה שינוי בחיים. וזה מה שהתורה אמרה. זה מה שחג השבועות עכשיו. אתה יודע שיש אנשים שיצפו בזה אחרי חג השבועות, אבל השיעור הזה הוא רלוונטי לכל השנה. תראו, המקום הקדוש הזה, כל יום יש בו לימוד תורה. הרחוב פה מהו? רחוב תל אביב 17. בבנסת הקדוש, בבנסת הגדול, בנס ציונה. כל יום יש פה אברכים שיושבים ולומדים תורה, ומלמדים תורה לאנשים אחרים. ויש פה חברותות. אם הייתם רואים, כמו שהגמרא אומרת, איזה שמחה יש לשם מזה, שיושבים אנשים בארבע עמות של הלכה ומלמדים אנשים אחרים תורה, אנחנו לפעמים לא יודעים לבוא ולהעריך את זה. אתם יודעים מה זה השיעור הזה? זה להגדיל תורה ולהדירה. חג מתן תורה. שבאמת נדע לקבל את התורה כמו שהיא. שבאמת נדע להעריך ולכבד כל אדם באשר הוא. כי זה מה שהתורה אומרת. לדעת, להכיל ולקבל ולסבול את עול חברו. אתמול עשיתי שיעור שלם ביוקנעם, מה זה לסבול את עול חברו. הוא יעלה בעזרת השם, אני מאמין כבר בשבוע הקרוב. מה זה לדעת להכיל את חבר שלך? לדעת שאיפה שקשה לך, שם זה המקום שלך לתקן. לדעת שנכון, אני אומר הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך, על רבי עקיבא, שכל המהות של רבי עקיבא בעולם זה שנאה לתלמידי חכמים. אתה יודע מה היה שם? היה שם את האור הכי גדול שלו. מה רחל אמרה לו? לך, לך, לך תלמד תורה. אבל אני לא אוהב אותם. אני לא רוצה להיות בחברתם. נכון, זה התיקון שלך, אבל...
מה אבל? שם אומר הבעל שם טוב, שם יש אור גדול. במקומות שקשה לך להכיל את האנשים ולסבול אותם, דע לך, שם זה האור שלך. רחל יכלה לסבול את אחותה? היא נתנה לה את בעלה, יותר טוב מזה? אין יותר טוב מזה. אבל לדעת להכיל את חבר שלך ולסבול אותו, היום אתה הרבה שומע אנשים, אני לא יכול לסבול אותה, אני לא יכול לראות אותה, אני לא יכול לסבול אותו. הפוך. משה רבנו אומר עליו רשי, ענב מכל האדם, מה זה ענב? סבלן. שהוא סובל את האנשים. מה משה רבנו סובל את האנשים? אף האדמה סובלת את האנשים. בגלל זה זה באותו פסוק. והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, מה זה האדמה? מה האדמה סובלת את כולם? גם משה רבנו סובל את כולם. ומה עשו למשה רבנו? הרסו לו את החיים, סליחה שאני אומר את זה. מיטטו אותו לגמרי, אבל הוא עדיין המשיך לסבול את עם ישראל. יש דבר אחד שהוא לא הצליח לסבול, זה אנשים שהם בעלי מחלוקת. ואם משה רבנו לא סבל את האנשים שבעלי מחלוקת, תנחשו מה? גם האדמה לא סבלה את האנשים האלה. לזה קהל קדוש אני אומר לכם, בבקשה ממכם, בימים כאלה, להתחזק בלימוד תורה ולהביא אותה לידי מעשה. שלא החג הזה סתם יעבור עלינו ככה, חג מתן תורה, בגבינות וגבינה לבנה וגבינה צפתית וכל מיני פנקקים. זה אפילו לא פסיקתא מן החג. מה שהחג האמיתי זה התורה, להתחזק בתורה, לעצור במה אני צריך להשתפר. ללמוד כל הלילה זה עוד מעלה אחרת. אבל חוץ מאשר המעלה של הלימוד כל הלילה, יש עניין גם ליישם את מה שאתה לומד. בסדר? כבוד הרב, אני מודה לכם שנשארתם כל השיעור ושמעתם אותי. זה לכבוד לי ממש. והרב שלי לימד אותי, ובאמת שאני, סליחה שאני אומר את זה ככה לפניך, שרק אנשים עם ענווה כזאת גדולה יכולים לשבת בשיעור תורה. ראש כל יושב אצלי בשיעור תורה זה דבר שהוא לא מה בכך בשבילי. ואני מודה לכם שנשארתם כל השיעור, וגם אודה לרבנים שישבו פה וגם כן שמעו אותי, שזה לא מובן בעיניו בשבילי, וכל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, ששמע אותי במהלך כל השיעור, ואף על פי שאמרתי אולי קצת דברים לא נוחים, אבל החזקתם מעמד והשתבח שם מולד, שאני מקווה שמהשיעורים שלי יצא רק תועלת, ואני לא מתכוון אף פעם לפגוע באף אחד, אלא שהדברים שאנחנו אומרים אותם יישמעו, ובעזרת השם, שכולנו בעזרת השם אנחנו נשתנה. שכל דברי התורה שאמרנו אותם, יהיה לעילוי נשמת יקוד בן רביחה, שלמה בן ברוך, זקיה בת רחמה, איז'ה בת אסתר ומרדכי, יפה בת פרחה, יוסף בן אסתר, חיים בן יפה, שני בת ציפורה, משה בן זוהרה ויוסף, אליס בת איז'ה, ולהבדיל לרפואה שלמה של שירה בת יוחי, וטל בן יצחק בניה בן מלכה, ולהבדיל להצלחת גיל משה בן אליס ועדן אילה בת יוחי, ולילדיהם אורי בן עדן, אילה ותאל בת עדן, ושיש שלום בית אמיתי בעזרת השם מתוך אהבה ויראת שמיים טהורה, ושבעזרת השם גם כל השיעור הזה וכל הצילום והעריכה שיש לנו פה היום יהיה לרפואה שלמה של יעקב בן מרים לבריאות איתנה, ושבעזרת השם גם יהיה לרפואת הילדה אליה מוריה בת ליאן ושלום אבו חצרה, שהקדוש ברוך הוא יעשה ישועות גדולות ויקים אותה ממיטת חוליה לחיים טובים מול שלום בעזרת השם, אמן ואמן. קהל קדוש, לעילוי נשמת יעקב בן אסתר, מרסדה סוריה בת רחל, להבדיל לפי הדלות, לרפואת שלמה בן רותי ועופרה בת סביחה, בעזרת השם שכל דברי התורה שאמרנו אותם יהיה לרפואתם, ודניאל בן שמרית, שיהיה לרפואה שלמה. מי שירצה להזמין שיעור תורה, אם זה פה, אם זה בבית, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם. כבוד הרב, שוב תודה רבה לכם שהקשבתם לי, וכבודו לי, ממש ממש תודה רבה. ולכל מי שבא לכאן היום, ולכל הקהל בבית, שהשם יתברך יזכה אותנו ללמוד תורה לשמה, ללמד תורה עוד יותר לשמה. בעזרת השם,
שבעזרת השם, השם יתברך, ייתן לכל הקהל הקדוש פה להמשיך להגדיל תורה ולהאדירה, ולשמח את השם יתברך בדבר שהכי משמח אותו בעולם, שזה לימוד תורה, ויותר מזה, ליישם את התורה שהוא למד, שבעזרת השם יהיה להצלחת כל החיילים שלנו, ביבשה, באוויר ובים, ולהשבת כל החטופים, בריאים ושלמים, בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. רבי חנן מלך השה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך, ירבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.